Hello, good evening, sir. My name is Luke. I'm going to be your waiter for this evening. Sir, huh? So, what can I get you? Chicken nuggets. I'm sorry, sir, but we do not sell chicken nuggets here. We only sell dairy products. But, sir, I can recommend you our pasta. It's the best in the city. Yes. Chicken nuggets. זה נראה שהוא מחכה למשהו. Sir? איזה טמבל אני. Please. Sir, we only sell dairy products like I told you. Do you even speak English? מה זה, מה עובר עליו זה? איזה מלצר מטומטם. כבר לא בא לי עוף בגללו. בוא נראה מה אני אקח. אני אקח משהו שיהיה לו יותר קל לזכור. בורגר. Please. אולי דיירי! יא חתיכת אינפנטיל, יא מטומטם! מה אתה לא מבין? אומרים לך שם מוצרי חלב! Why? כי זו מסעדה חלבית. Why? יש מסעדה בשרית ממולנו! תעוף לשם, לצאת! Why? יא מטומטם, אני מדבר עברית! תצא מפה כבר, צא! מה, גם אין המבורגר אתה רוצה להגיד לי? מה זה המקום המסריח הזה? טוב, אני אקח... פסטה. No pasta for you! No pasta! צא החוצה! צא החוצה כבר! Why? Why? טוב, יודע מה? עזוב. אני יוצא מפה. עזוב, הכל בסדר, תשאר פה.